אני מתכבד להזמין את דוקטור גילת ברב, נכון? גילת חוקרת את הספרות והתרבות של יהודי טוניסיה, את עבודת הדוקטורט כתבה בנושא דמות המאגר והמאגרת היהודים מצפון טוניסיה לצרפת, כפי שבא לידי ביטוי בספרות הזיכרונות היומנים והמכתבים שכתבו בעדויות בעל פה שנמסרו. העבודה זכתה בפרס רנה וניסים גאון ויד מכון בן צבי בשנת 2020. גילת היא חברה בקבוצת המחקר ישראל קהילות בתנועה במרכז עזריאלי ללימודי ישראל, אוניברסיטת בן גוריון, ועמיתת מחקר במרכז לחקר יהודי ספרד וארצות האסלאם לדורותיהם באוניברסיטת חיפה, ופוסט דוקטורנטית באוניברסיטת בר אילן במסגרת מרחק ארכיוני מקיף שעורכת על אספקטים דיפלומטיים של סוגיות אסירי ציון במצרים בין 1948-1970 בהנחייתו של פרופסור ירון הראל. המחקר מתבצע בסיוע מלגה מטעם התאחדות עולי מצרים בישראל. נושא הרצאתה, הכיבוש הנאצי ביצירתו של הנרי סרג' מועטי, שגיליתי שיש לי חבר קרוב, שהוא קרוב משפחה שלו לפני כמה שבועות. כן, הבמה שלך. אני רוצה קודם להודות למארגני הכנס שהזמינו אותי להיות חלק מהאירוע הכל כך חשוב הזה, שאני שמחה שיש גם צופים, הרבה צופים בזום. אז נתחיל. בתשעה בנובמבר 1942 כבשו כוחות גרמנים חלקים מתוניסיה, ביניהם העיר תוניס. את האישור לנחיתת הכוחות בשדה התעופה אל אווינה נתן הנציב הצרפתי האדמירל ז'אן פייר אסטובה במשך תקופה של 6 חודשים עד לשחרור על ידי בעלות הברית ב-7 במאי 1943. גירשו הכובשים הגרמנים יהודים מבתיהם כדי לשכן בהם את חייליהם ומפקדותיהם. שילחו אלפי גברים יהודים בני 17 עד 50 למחנות כפייה, רדפו כל יהודי שנחשד כמתנגד משטר, בעיקר פעילים סוציאליסטים, קומוניסטים ובונים חופשיים, ואף שילחו מהם למחנות ריכוז בגרמניה. הכיבוש הנאצי של תוניס תועד ממקור ראשוני במספר ספרי זיכרונות, כמו למשל פול גז, סימואה סולבות, 6 חודשים מתחת למגף, וז'קוב אנדרי גז, אוקום דה ביזרט, במחנה ביזרטה. אולם בחרתי בהרצאה זו להציג את הכיבוש הנאצי בהרצאה זו בחרתי להציג את הכיבוש הנאצי של תוניס מתוך מקור שניוני, יצירתו של אנרי חיים סרג' מועטי, יליד 1946, בנו של סרג' מועטי שהיה בין המשולחים למחנות הריכוז בגרמניה. מדוע בחרתי כך? משום שחוויית הכיבוש כפי שעברה על ידי מועטי האב לבנו, וכפי שהבן מציגה ביצירתו, אינה מוצאת בקונטקסט המצומצם של הכיבוש כאירוע אנטישמי נקודתי מבחינת זמן ומקום, אלא בקונטקסט רחב יותר של דוגמה אחת מיני רבות בהיסטוריה היהודית לגורלו של היהודי להיות נתון בכל מקום ובכל זמן לשנאה אנטישמית, ולכן לחשיבותה העליונה במאבק נגדה. אנרי מועטי, שלקח על עצמו להעביר את סיפור הכיבוש הגרמני ואת מסר המאבק באנטישמיות, גם אימץ את שמו של האב כממשיך דרכו. מתוך יצירותיו הרבות העוסקות בנושא זה, בחרתי 4. הראשונה היא וילה יסמין, השנייה לוויי אורפלין, היתום הזקן, השלישית לעין
האנטיסמית, השנאה האנטישמית, והרביעית, מיטרן הווישי, מיטרן בווישי. בשתי היצירות הראשונות מתאר מואטי את השפעת הכיבוש הגרמני של צרפת ושל טוניסיה על חיי משפחתו וחיי הקהילה היהודית. ביצירה השלישית לעין אנטיסמית הוא מסרטט את פניה של השנאה האנטישמית כאשר נקודת המוצא של הניתוח שלו היא הכיבוש הגרמני. ואילו ביצירה הרביעית, מיטרן הווישי, הוא מתמקד בדמותו דו הפרצופית של פרנסואה מיטרן, אשר עד לכיבוש הגרמני של צרפת היה סוציאליסט ובונה חופשי, ועם הכיבוש, לאחר בריחתו מהשבי הגרמני בשנת 1941, עבד למען ממשל וישי כאחראי לענייני חיילים שבויים. לאחר שחרור צרפת, הוא חזר לחיק המפלגה הזאת. סוציאליסטית. מואטי חשוב לציין, הוא קודם כל איש במה ואושיית תקשורת, שחקן, אימאי, מפיק ותסריטאי של סרטי קולנוע וטלוויזיה, והוא גם עיתונאי וסופר. חלק מספריו עובדו גם ליצירות קולנועיות, למשל את ספרו האוטוביוגרפי, וילאז' אסמין, הוא איבד בשנת 2009, לסרט, ולשם כך גייס את הבמאי הטוניסאי פריד בורדיר, שהוא גם ביים בשנת 1996 את הסרט "נטה לגולט", קיץ בלגולט, על יחסי יהודים ולא יהודים בעיירה לגולט, על רקע המאורעות בתוניסיה בזמן מלחמת ששת הימים. בורדיר, אם כן, מייצג את האומנות שהיא האנטיתזה לאנטישמיות. בעוד האנטישמיות קוראת ומפלגת, האומנות מדגישה את המשותף בין האנשים בחברה, אך גם את המייחד כל אחד מהם. מתוך עיון בארבע יצירות הללו נמצאו שלושה מאפיינים ליצירתו של אנרי סרז' מואטי. ראשית, כל יצירה נפתחת בהצגת מאבקו של האב בזמן הכיבוש הגרמני על עקרונות המהפכה הצרפתית כמניע וכמודל לחיקוי לפועלו של הבן. שנית, כל יצירה מתמקדת במספר שאלות קיומיות, כגון האם צרפת היא אוהבת חירות, שוויון ואחווה, או שהיא אנטישמית? שאלות אלו נבחנות מתוך הצגת קשת רחבה של דעות והשקפות עולם של היסטוריונים, סוציולוגים, הוגי דעות וסופרים. ושלישית, בכל יצירה משאיר מואטי מקום למונולוגים ולדיאלוגים בקולו של אבי, מי שחווה את המלחמה על בשרו והכיר מקרוב דמויות מפתח בממשל וישי, ובקולו שלו, מקור שניוני לחוויית הכיבוש הגרמני, אך מקור ראשוני לחוויית השנאה האנטישמית. קולותיהם משתלבים זה בזה כדי להדגיש את רעיון ההמשכיות מהעבר אל ההווה ואל העתיד. עתה נבחן את סיפורו של סרז' מואטי האב כפי שמובא דרך עיניו של הבן. סרז' מואטי נולד בתוניס בשנת 1903 למשפחה בעלת אזרחות צרפתית מזה מספר דורות. הוא היה מקים ומחזאי התיאטרון לפלן, חבר בארגון הבונים החופשיים, ואחד ממנהיגי התנועה הסוציאליסטית בתוניסיה. במסגרת פעילותו החברתית היה עיתונאי בלפטי מתן, שהוא עיתון הקהילה היהודית שהיה היחידי שפעילותו הותרה תחת הצנזורה של משטר וישי. והוא היה גם עיתונאי בתוניס סוציאליסט, זה עיתון של התנועה הסוציאליסטית הצרפתית. מסלול ההתנגשות בינו לבין המשטר הצרפתי החל כבר עם עליית הנאצים לשלטון בשנת 1933 והתחזקות הפשיזם בצרפת, כאשר מאבקו של סרז' מואטי לחופש הדעה נתקל בהתנגדות המשטר.
בשנת 1935, לאחר שכתב בעיתון טוני סוציאליסט כי 2 מיליון ילידים רעבים ללחם, העיתון נסגר והוא הוגלה ביחד עם משפחתו הצעירה למרסי על ידי הנציב הצרפתי מרסל פירוטו. שם חוותה משפחה עדו הפרצופיות של הצרפתים בדמותו של השכן המאשים את מואטי בנאמנות כפולה למולדת. משם עבר לפריז וערך את העיתון הסוציאליסטי לפופולר. בשנת 1936 עלה כוחה של המפלגה הסוציאליסטית בתוניסיה והעיתון טוני סוציאליסט נפתח מחדש. סרז' מואטי הפך לשליחו המיוחד של העיתון בפריז. זמן קצר לאחר מכן חזר לתוניס עם אשתו ושני ילדיו. בשנת 1940, עם מינויו של האדמירל ז'אן פייר אסטבה כנציב הצרפתי בתוניסיה, ועם הוצאת הצווים האנטישמיים על ידי ממשל וישי, חזר סרז' מואטי להיות נרדף על ידי הנציב ועושי דברו בשל יהדותו ובשל מאבקו נגד פגיעת הממשל בחלשים. ביצירתו רואה מואטי הבן חשיבות בהדגשת משקלו של אסטבה בקביעת גורלם של יהודי טוניסיה בכלל וגורלו של אבי ורעב למאבק בפרט. בווילה ז'סמין ובלוויה אורפלין מצייר מואטי הבן בסרקסטיות את דמותו של האדמירל אסטבה כדו פרצופי. מצד אחד הוא אוהב אדם, ואני מצטטת את מואטי, קתולי שהעביר את ימיו בקתדרלה של טוניס מול משרדיו, שם התפלל לתמיכה המוסרית שטבע מצפונו התובעני. ומצד שני הוא מצייר אותו כפטניסט. כך הוא אומר, בין שתי קריאות ברך לתפילה הוא חתם פעמיים בלי שנפשו הנוצרית תפריע לו על יישום חלק משמעותי מהחוקים האנטי-יהודיים של המרשל פטן שהדירו את היהודים מבחינה חברתית, אקדמית ומקצועית, דבר שזעזע את הקהילה היהודית שרובה ככולה הייתה שקועה בתרבות ובאידיאולוגיה הצרפתית. עוד מוסיף מואטי כי אסטבה חיזק את קשריו עם המוסלמים, ניסה להחליש את השפעתם של האיטלקים שהיו ברובם יהודים, וטען בלהט כי, ופה הוא מצטט את אסטבה, מקור הרע הוא בצו קרמיה ידוע לשמצה משנת 1870, שהציע ליהודים באלג'יריה את האזרחות הצרפתית. ומאחר והם, היהודים, לעולם אינם מסרבים למה שמציעים להם, הם ניצלו את ההזדמנות, ואת השאר אנחנו יודעים. והוא ממשיך ומצטט את אסטבה, עבודה ומולדת נמצאים בבסיס המין האנושי, ולכן כפי שכתב אסטבה בעיתון טוניס ג'ורנל, אנו מקווים בכל ליבנו לשיתוף פעולה יצירתי בצרפת ובתוניסיה, כדי שהעתיד, זה ציטוט של אסטבה, כדי שהעתיד בעזרתו של אלוהים יהיה פחות כואב לאדם מאשר ההווה הרווי בצער ומאשר העבר הרווי בשנאה. ומואטי מסביר פה את דבריו של אסטבה, אם עתיד טוב יותר יהיה לצרפתים ולגרמנים הנוצרים, הרי שהיהודים עדיף שיתנצרו, ובינתיים נרדוף אותם, נוציא אותם מהמקצועות שלהם, אין יותר עורכי דין, אין יותר מנהלים, אין יותר מחנכים או רופאים יהודים, ואין עיתונאים יהודים. כך, בתשעה בנובמבר 1942, למרות שהאדמירל אסטבה יכול היה לסרב לנחיתת המטוסים הגרמנים בשדה התעופה אל אווינה, וכך לאפשר לכוחות הברית להגיע לעיר, הוא אישר להם את הנחיתה, ובכך גזר את גורלה של טוניס וסביבותיה לכיבוש הגרמני לששת החודשים הבאים. הוא גזר גם על וילה ז'סמין, ביתה של משפחת מואטי, להימסר לידי הגרמנים.
הגרמנים שמיד תלו עליו את דגל צלב הקרס, וגזר את גורל המשפחה להתחבא ואת גורלו של האב להתאפס, ובשנת 1942 להישלח למחנה ריכוז ליד ברלין. בשיחה דמיונית עם האדמירל, שבאמצעותה מנחיח הנרי סרז' מואטי את עצמו אל מול חוויית הכיבוש הגרמני, הוא מנסה להבין מדוע אישר את נחיתת המטוסים, וכך מסביר זאת אסטבה. דאגתי לגורלם של התושבים הצרפתים. אם לא הייתי מאשר את נחיתת המטוסים, הגרמנים היו מתנקמים בהם. ובנוסף, אי אפשר להתנגד לגרמנים, הרי ראית מה קרה לאביך. אתה, כמו כל היהודים, לא מבינים כלום במלחמה. ועל כך עונה לו מואטי הבן, תמיד חשבתי שתפקידו של המפקד הוא לעשות את הדבר הנכון, גם אם זה כרוך בסירוף פקודה ובסיכון חיים, כמו למשל הגנרל דה גול. על דו הפרצופיות של הצרפתים, על המעבר החד שעשו מערכי המהפכה הצרפתית לערכי צרפת החדשה, אומר סרז' מואטי הבן בוילה ז'סמין, פריז היא עתה בירת השתיקה, וישי היא בירת האופרה של צרפת החדשה. ובהקשר לכך הוא מתייחס לעוד שני משתפי פעולה צרפתים, אשר מלוחמי חירות ושוויון הפכו ללוחמי לתומכי צרפת החדשה. הראשון הוא ז'ורז' גילבור, שנולד ב-1914 ולא יודעים באמת מתי נפטר, קומוניסט צרפתי שהפך אורו למשתף פעולה נאצי והגיע לטוניס כדי להפיץ תעמולה מטעם ממשל וישי, תוך שיתוף פעולה מלא עם אדמירל אסטבה. לשם כך הפך את העיתון טוני ז'ורנל לכלי לליבוי שנאה, ורדף את סרז' מואטי האב ואת רעיו למאבק במשטר. בנאום שנשא בליסה קרנו אמר את מה שחשבו צרפתים פנאטים אחרים בטוניס, היהודים בטוניסיה ימצאו את אותו גורל של בני דתם באירופה. השני שהפך את אורו הוא פרנסואה מיטרון. ביצירתו בספר ובסרט מיטרון וישי, חוקר אנרי סרז' מואטי את דמותו של מיטרון, אשר בדיוק כפי שעשה ז'ורז' גילבו, בגד ברעב למאבק למען החופש והשוויון. את מיטרון שלפני הכיבוש הגרמני, גרמני, הכיר היטב מואטי האב, ואת מיטרון שלאחר המלחמה הכיר היטב מואטי הבן, שעד 1981 היה חבר במפלגה הסוציאליסטית הצרפתית. כיצד יכול להיות, שואל אנרי סרז' מואטי, שעברו הפשיסטי של מיטרון נשכח כל כך מהר? מה זה מלמד אותנו לגבי השנאה האנטישמית? ב-25 באוגוסט 1944, לאחר שחרור פריז, חזר מואטי האב לטוניס, והחיים חזרו כביכול למסלולם. אולם רק כביכול, משום שמסתבר ששנאת היהודים הקדומה של הצרפתים הקתולים, שנאה שהייתה חבויה בצילו של דגל החירות, השוויון והאחווה. כן. לא במקרה התפרצה כפשיזם בתקופת הכיבוש הגרמני, והתפרצות זו סרבה להירגע גם כעשור לאחר מכן. עדות לכך היא הראתה הפוגענית של מונית בת התשע להנרי בן השבע, כפי שמספר מואטי בלעין אנטיסמית. תוניס, כך הוא מספר, תוניס שנות ה-50, הייתי יהודי בדיוק כפי שאני נושם, באופן טבעי ובלי לחשוב על כך. תקופה מבורכת עם חברתי מוניק, היא הייתה בת 9, ילדה גדולה, יום אחד היא אומרת, אין צורך שנאהב יותר זה את זו. למה? הוא שואל. משום שאתה הולך לגיהנום, משום שאתה יהודי. נו, ו? כל היהודים ילכו לגיהנום. למה? ולמה אני? מפני שהרגת את אלוהים.
המום מדבריה, אנרי בן השבע שואל את אבי, זה נכון שאלך לגיהנום מפני שהרגתי את אלוהים? גם לך יש אויבים כי אתה יהודי? האב עונה לו שהוא, אבותיו והדורות הבאים, היו ויהיו נתונים לשנאה אנטישמית. ועם זאת, חובה היא להילחם בה. בשנת 1957, בן 11 יתום מהוריו שנפטרו שניהם תוך שנה אחת, ואוחז ביד אחותו נינה בת ה-20, צעד הילד אנרי בשערי פנימיית ליסה משלה היוקרתית בפרוור של פריז. נינה הלכה לעבודתה, והוא נשאר יהודי יחיד בסביבה אנטישמית ללא הגנה, חשוף לפגיעות ומפוחד. בנקודה זו החליט כי יהודו בחברה הוא להשתמש ביצירה הכתובה וביצירה הוויזואלית כדי להיאבק באנטישמיות. כך למשל ביצירתו מיטראן וישי, מעניק מואטי במה לדעות ותפיסות שונות. זה לא אני. זה מיטראן, זה לא אני. ישנם הטוענים כי בתקופת הכיבוש, כך הוא מעניק דעות, מספר על דעות שונות. ישנם הטוענים כי בתקופת הכיבוש היה מיטראן בחור צעיר שעדיין לא היה בשל לפוליטיקה ולכן עשה טעות וצריך לסלוח לו על כך. אחרים טוענים כי הפכפנות זו נשמרה כסוד על ידי המבוגרים ולא עברה לדור הצעיר. אחרים עדיין טוענים כי בתקופת הכיבוש רבים ראו עצמם חלק מצרפת החדשה מבלי שיהיו משתפי פעולה בפועל. ואת זאת לא ניתן להבין 20, 30 ו-40 שנה אחרי. ולבסוף ישנם הטוענים כי צרפת כמו מדינות אחרות כיפרה על מעשיה. ולכן אין צורך יותר לעסוק בסוגיה זו. לסיכום, את מקור מעיין יצירתו של אנרי סרז' מואטי ופעילותו למאבק באנטישמיות נמצא בסיפור מאבקו של אביו סרז' מואטי לשוויון ולצדק חברתי ודתי בעיקר בימי הרייך השלישי. בשל חברותו בארגון הבונים החופשיים ובתנועה הסוציאליסטית ובשל פרסומיו בעיתונות הסוציאליסטית נרדף על ידי השלטון הצרפתי שעל עקרונות דגלו הוא נלחם. שלא מרצונו העביר האב את שרבית המאבק לבנו שחווה את האנטישמיות כמו אביו בודד בצרפת כ-15 שנה מאוחר יותר. הכיבוש הנאצי אומנם מסתיים, אבל האנטישמיות ממשיכה להדהד בעולם, ואף כי מסקנתו של מואטי לגבי ההתמודדות איתה אינה אופטימית, הוא מקווה שעצם השיח עליה, תוך שימוש באומנות, אם לא יעלים אותה, לפחות יתרום לקירוב לבבות ויעניק ליהודי כוח להתמודד איתה. תודה. תודה רבה.